שלום. בסדר. עכשיו, אם אני שם את זה ככה ויוצא בפנים, כל הדבר הזה זז, כי הוא גמיש. זה לא טוב לי, אני צריך לקבע אותו במקום אחד. עכשיו, יש כאן את הדבר הזה מגבס שעשו פה, שזה התבנית M. אגב, אם אתם עושים משהו, כמו אם אתם רוצים לצאת שוק... אני בחיים לא אתכנס בחמרים האלה. לא. הוא מאתמול. זה לכל מיני... צריך לעשות 2. מה? היא נהייתה פנקיסט. יאללה. מכות. ממש סטלין. אז תקשיבי, אז יום שלישי אין פה כלום. שמעת? אין פה כלום. נו. אין שיעור בזה, ניסים בטלפון. כן, אין. וואי, ראינו סרט מה זה מצחיק. כן? אני לא מתפספס. סלאביק, תוציא את זה, מה אתה מתבייש? את מתעדת את זה? היי סימו. אני יכול להגיד, היי, אני מירב. יאללה, אולי אתה תהיה מירב, ואני אשאל אותך שאלות. כן. מירב. על עצמי. על מירב. כן. מירב. כן. מה קורה? בסדר, בסדר. מה זה היה? זה המבט שלך. ככה המבט שלי? ניסיתי, אני לא טוב במבטים. ככה? מבטים. מה, רגע, תעשה את המבט שלי עוד פעם? אני לא יכול לחזור על המבט. נו, סימו. אני מבקש מג'וני דאפ לעשות פעמיים. אוי אוי, אתה מסוגל, אני מאמינה בך. קדימה. תעשה מירב, שנייה. אלקטרו חנן. יש משהו צורם בחיבור של האובייקטים עם האסתטיות של הרישומית. זה בדיוק מעביר את מה שאת רוצה להעביר. כי אם את תסתכל צילום נוף, צילום טופוגרפיה, ויהיה פתאום תקלטי שביופי וירוק, אני הולך לשני מגדלים מכוערים, נכון? שלא קשורים לכלום, ובא לך להוציא אותם לשם. ואיזה אדיר שמדברים שזה קופסת חומוס או משהו כזה. זה פחות עקרוני, אבל... תקשיבי, בא לי עכשיו לקחת גבס ולשפוך על הכל. למה? כי זה מגניב. זה מגניב? אוי, יש פה מראה. היי! היי! על הפרצוף שלי המצלמה. עומר, אתה תהיה חלק מהסרט. אז הסרט זה? היומן. לאתר את זה בצד? לאתר את ההרחבה. להוסיף. אוקיי. לא ידעתי שכאילו עושים פה. זה חדש, זה אחותי לפעמים, והמעלית הגיעה. אפשר לעשות גלח. כולנו נרקסיסטים. לא. לא, אל תעשה גלח. ככה אני בעד. יש הפסקה עכשיו? יש הפסקה. רגע, יש הפסקה, אני צריכה ביבי. לא רוצה, אני רוצה שיהיה לי 3 אזורים בכולם. מי נגע לי בעבודה? אין לי כוח. אין לך אבל כל שיעור, מה זה מיותר? נפל לי קרטון. רגע. באמת. קוראים לו אלקטרו חנן, אגב. חנן. זה חמוד החנן הזה. יו, אז בדודה שלי עשתה בחינה, וכמו קליפ הזה קטן, מה זה יפה? מזהב, משהו מהמם. מה, דרז'ה בצבע זהב? לא, והדרז'ה בפנים. קליפ כזה. אין לי מטריה. אני אלך הביתה. אני אשאר לישון פה. כן? שאני אשאר לישון פה? זה מה שאת רוצה, אושרי? כן, כן. לא נראה לי. יכולה לשאול על הכבלים שלי, את רוצה? אני לא ישנה על הכבלים שלך.